better than watching you smile. היי, כאן רויטל וילמובסקי מהמורהפרטי.com, והיום אנחנו נדבר על איך להיפטר משגיאות כתיב. אז הדבר הראשון שיש לעשות זה לתת לילד לראות בעיניים את המילים. זה יכול להיות מכל דבר, ספר מתכונים, המדריך שלכם של האייפון, חוברת קומיקס שהוא אוהב, לא משנה מה. העיקר שהוא יראה את זה בעיניים. הדבר השני שאני ממליצה לעשות זה לתת לילד לכתוב סיפור. זה לא משנה אם זו חוויה שהייתה לו או סיפור שהוא ממציא. הוא כותב את הסיפור ואז אתם בודקים את השגיאות כתיב. אחר כך אתם חוזרים אליו ומראים לו איפה הוא טעה. הדבר השלישי שאני ממליצה לעשות זה לשחק משחק. אז איך משחקים? לוקחים דף ואומרים לילד שלכם בין 6 ל-7 מילים. למשל, בית, גינה, רוח, שמש וים. הוא צריך לחבר את אותם מילים למשפט. אחרי שהוא עשה את זה, אתם בודקים אם יש שגיאות. במידה ויש, אז מתקנים. אחרי שהוא סיים לחבר את המשפט, הוא צריך להמשיך את זה לסיפור. לאחר שהוא מסיים, אתם שוב יושבים איתו ובודקים אם יש שגיאות. אם יש, אז מתקנים. המשחק השני שאני ממליצה לעשות, זה אתם ההורים לוקחים דף ורושמים סיפור עם שגיאות כתיב בכוונה. ואז אתם נותנים לילד שיבדוק איפה יש שגיאות והוא צריך לתקן. לאחר שהוא מסיים, הוא צריך לבוא אליכם ולהראות לכם. זהו, עד כאן להיום למדנו איך להיפטר משגיאות כתיב. אם אהבתם את הסרטון, שתפו אותו לכל מי שאתם חושבים שזה יכול לעזור לו. ואם עדיין לא קיבלתם את המתנה שלי, איך לגרום לילדך להכין את שיעורי הבית ואת ספר הטיפים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולקבלם בחינם. נתראה בטיפים הבאים. ביי!